היום אנחנו נפתח את הקופסה, נעשה סקירה לאוזניות החדשות של חברת נאטין, דגם איר 2, הדגם החדש שיצא ממש לא מזמן, הוא אמור להיות שיפור ושדרוג מהדגם הקודם, הוא קצת יותר יקר, אז אנחנו כמובן נבדוק אם זה שווה את זה, אז יאללה, בואו נתחיל. אז את האוזניות של חברת נאטין, דגם איר 2, קניתי מבאג, הם עלו לי 529 שקלים והגיעו אליי תוך יומיים מרגע הזמנה, אז בואו נפתח את הקופסה, אחרי זה גם נעבור על המפרט שלהם. אז יש לנו פה פתיחה מהירה, יש לנו פה את הקו הזה שאנחנו צריכים לעשות ככה, וזה אמור להיפתח. וזה נפתח, תראו את זה יפה, פתיחה מהירה, פתיחה קלה, ויש לנו פה למעלה גם הוראות וגם ברקוד לאפליקציה עם הלוגו והפונט הנפלא והיפה של נאטינג. אני אישית ממש אוהב את שפת העיצוב שלהם, גם של הכתיבה שלהם, גם של הפונטים וגם של העיצוב של האוזניות. ולאוזניות שלנו יש לנו פה בצדדים עוד שתי דברים, בואו נראה מה זה. אוקיי, אז פה יש לנו את מטעמי סיליקון לאוזניים, שכמו שאני תמיד אומר, מאוד חשוב להתאים את זה לגודל של האוזן שלכם, שתהיה לכם את האטימה הכי טובה ואת הסאונד הכי טוב, אז תתאימו את זה לפי הגודל שלכם. והקופסה השנייה זה הכבל Type-C, Type-C ל-Type-C, שזה בעצם המתן שלנו. יפה, אז זה כל מה שהיה לנו בקופסה, בואו נחזור לאוזניות שלנו, שזה מה שהכי מעניין אותנו בעצם. ואלה האוזניות שלנו, וואי, תראו איזה יפות הן, ממש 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 יפות, ממש יפות אפילו. יש לנו הכל שקוף כזה, והן בצבע לבן ושקוף, יש לנו גם את העיגול הזה שזה כמו ספינר, ויש לנו פה מאחורה, הנה, יש לנו את הכפתור פרינג, כפתור האיפוש שלנו גם, ויש לנו את השקע טעינה של טייפ C, וזה הכל, וואו, הן ממש יפות, גם הן יותר קטנות מהדגם הקודם, אני גם אעשה סרטון השוואה מעליה על הדגם הקודם. ואלה האוזניות שלנו, וואו, את האמת הן הרבה יותר יפות מהדגם הקודם, הן גם יותר קטנות, יש לנו את הנקודה האדומה שככה תדעו לאיפה להחזיר אותן בדיוק, את הנקודה הלבנה שתחזרו שכל אחד לצד שלו, והאוזניות ממש ממש יפות. וגם המגנט פה מאוד חזק, אז גם אם הם פתחו לכם בתיק או משהו כזה, הם לא ייפלו. מה שכן, הקייס מאוד עדין, אז מומלץ לשים לו כיסוי או מגן. ואלה האוזניות, תראו איזה יפות, הם ממש אהבתי אותם, יפה. אז בואו נחזיר אותם שוב לקייס, נראה אם זה באמת קל. כן, מאוד קל, יפה. טוב, אז אחרי שראינו קצת את האוזניות, בואו נעבור על המפרט שלהם. יש לנו בלוטוס 5.3, יש לנו גם חיבור לשתי מכשירים במקביל. יש לנו דרייברים דינמיים בגודל של 11.6 מילימטרים, יש לנו גם סינון רעשים אקטיבי עד ל-40 דציבלים ומצב סביבה, יש לנו גם מצב גיימינג לדיליי מופחת. יש לנו שלושה מיקרופונים בכל אוזניה, מה שאמור לתת לנו דיבורית איכותית וטובה. יש לנו גם שליטה על ידי טאץ' קונטרול, הפעם זה לא באמת טאץ' קונטרול, זה כמו צביטות כאלה. אפשר לשלוט על הכל כולל על הווליום. יש לנו גם סוללה שתיתן לנו כ-6 שעות של מוזיקה וכ-36 שעות של מוזיקה ביחד עם הקייס בלי הסינון רעשים עובד. אם הסינון רעשים עובד אנחנו נקבל כ-4 שעות של מוזיקה ו-22.5 שעות של מוזיקה אפשר לחבר אותם למתן. טעינה מתבצעת באמצעות כבל טייפ C ויש לנו גם טעינה אלחוטית. יש לנו אפילו טעינה מהירה, טעינה של 10 דקות תיתן לנו כ-8 שעות של מוזיקה. יש לנו גם הגנה בתקן של IP54 לאוזניות והגנה בתקן של IP55 לקייס. יש לנו גם את הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה ברגע שנוציא את האוזניה מהאוזן. ויש לנו גם אפליקציה, אפליקציה לשליטה על האקולייזר והטאץ' קונטרול. האפליקציה עובדת גם באנדרואיד וגם ב-iOS. וזהו, אלה כל הנתונים של האוזניות. אין ספק שיש לנו פה מפרט מאוד מרשים והאוזניות האלה מאוד מסקרנות. אבל האם הן יהיו טובות באמת? כל התשובות בסקירה הבאה. אז אחרי שימוש של שבועיים באוזניות של חברת נאטין, דגם איר 2, זה מה שאני חושב עליהם. נתחיל מהמראה והעיצוב שלהם, שפה זה האיכות והיופי שלהם. נאטין בכלל היא חברה די פורצת ודי ייחודית בתחום הזה, וזה מאוד מתבטא במוצרים שלהם. האוזניות האלה פשוט מהממות ומיוחדות, וזה כיף לראות דברים שונים וחדשים. וחוץ מזה שהן ממש יפות ומיוחדות, הן גם מאוד נוחות באוזן, ובקושי מרגישים אותם לאורך זמן, שזה מעולה, כי ככה תוכלו ללבוש אותם לאורך זמן, והם לא יפריע לכם או יציקו לכם. וגם הודות לנוחות שלהם, הן גם מעולות לספורט, כי הן לא זזות מהאוזן. יצא לי ללכת איתם הרבה, וגם לרוץ איתם, והם לא זזו לי מהאוזן, ולא הציקו או הפריעו. וגם יש לנו הגנה של IP54, אז ככה שאפשר להזיע איתם ולא יקרה להם כלום. ונעבור לבלוטוס של האוזניות, יש לנו פה בלוטוס 5.3 שעובד מעולה, יש לנו בחיבור הראשוני פופ-אפ ממש כמו של האיירפודס, והחיבור הראשוני מאוד מהיר, וגם החיבור המשני היומיומי שלנו מתבצע בשתי שניות, והחיבור גם מאוד יציב ללא הפרעות או ניתוקים, וגם בצפייה בסרטונים אין לנו דיליי בין הסאונד לתמונה, וגם בגלל שהן ממש נוחות ובגלל שאין לנו דיליי, מאוד כיף לראות איתם סרטונים וגם לערוך איתם סרטונים. אחד מהיתרונות שנוספו בדגם הזה זה האפשרות לחבר לשתי מכשירים במקביל, זה אומר שהן יכולות להיות מחוברות גם לטלפון לכם וגם למחשב. זה ממש טוב, ואני אתן לכם דוגמה. יצא לי לערוך איתם במחשב, אז קיבלתי שיחת טלפון, אז לא הייתי צריך לנתק אותם במחשב כדי לענות לשיחה, אלא עניתי לשיחה וזה עבר ישר מהמחשב לטלפון, אז קרה שזה פיצ'ר מאוד שימושי, ואני שמח שהרבה אוזניות התחילו להוסיף את זה. ונעבור לשליטה על האוזניות. השליטה מתבצעת על ידי צביטות בשתי הצדדים של האוזניה. השליטה פה מעולה ומאוד השתפרה מהדגם הקודם. אפשר לשלוט על הכל, כולל על הווליום. באפליקציה גם תוכלו להגדיר מה כל דבר יעשה. על האפליקציה אנחנו נעבור בסוף.
ונעבור לסוללה שלנו, קיבלתי מהם כ-6 שעות של מוזיקה, ויחד עם הקייס קיבלתי כ-35 שעות של מוזיקה, זה בלי הסינון רעשים עובד, עם הסינון רעשים קיבלתי כ-4 שעות של מוזיקה, ועם הקייס קיבלתי כ-22 שעות לפני שצריך לחבר אותם למתן, טעינה מתבצעת על ידי קבל טייפ C, וגם יש לנו טעינה אלחוטית. ונעבור לסינון רעשים האקטיבי של האוזניות, יש לנו סינון רעשים אקטיבי עד ל-40 דציבלים שעובד טוב, הוא מסנן את רוב רעשי הרקע, יצא לי לנסות הסינון באוטובוס וגם בחוץ, איפה שיש הרבה רעשים, אתם יודעים, רעשים של אנשים ומכוניות, את רוב הרעשים לא שמעתי, הרעשים היחידים ששמעתי היו של צפצופים ושל אמבולנס, כל השאר לא שמעתי, אז כך שהסינון פה הוא די טוב. ונעבור למצב סביבה שלנו, המצב סביבה פה מעולה, אחד הטובים שיצא לי לבדוק, ברגע שתפעילו אותו אתם תוכלו לשמוע את הסביבה שלכם, ונעל שיחה עם מי שנמצא לידכם, מבלי הצורך להוציא את האוזניות מהאוזניים, זה נשמע ממש טוב וזה ממש נחמד, יצא לי כמה פעמים שהייתי עם האוזניות, ומישהו שאל אותי שאלה, אז העברתי את זה למצב סביבה, והחלתי לשמוע אותו ולדבר אותו מבלי הצורך להוציא את האוזניות מהאוזניים, אז כך שהמצב סביבה פה פשוט מעולה. ונעבור לדיבורית של האוזניות, הדיבורית פה מעולה, שומעים חזק וברור, וגם הצד השני ישמע אתכם ממש טוב ולא ארגיש שאתם מדברים עם אוזניות, האיכות פה מעולה, אז אם אתם אוהבים לדבר עם אוזניות, האוזניות האלה מעולות בשביל זה, וגם אפשר להשתמש עם כל אוזניה בנפרד, אז כך שמי שאוהב לדבר רק עם אוזניה אחת יכול לעשות את זה. פה הכנתי לכם גם הדגמה של הדיבורית, אז בואו נעבור אליה. אז עכשיו אתם שומעים מהדיבורית של האוזניות של חברת נאטינג, העיר 2, הדגם החדש בעצם. עכשיו אני בבית, אבל החלונות פתוחים ויש גם עבודות מסביב, אז זו סביבה לא כל כך שקטה, אז בואו נעבור לסביבה טיפה יותר רועשת אפילו. עכשיו אתם שומעים מהאוזניות של חברת נאטינג, העיר 2, הדיבורית שלהם בעצם. אני בבית, יש רעש מבחוץ, כי החלון פתוח ויש עבודות מסביב, וגם שמתי שיר מוזיקה בעצם במחשב, שזה ממש קרוב. אז ככה זה דמה לכם איך זה יישמע בסביבה רועשת, אם נדמה בחוץ, רעש של כביש, רעש של אנשים, אז ככה זה יישמע. יש לנו גם את הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה ברגע שנוציא את האוזניה מהאוזן, הוא עובד טוב, אבל לוקח לו איזה שנייה להגיב, הוא לא הכי מהיר, אבל הוא כן מדויק. ונעבור לאיכות הסאונד שלהם במוזיקה, נתחיל מהעוצמה והווליום שלהם, האוזניות האלה מאוד חזקות, אני אישית שמעתי איתם בווליום של 80% ואני אוהב סאונד חזק, אז כך שתבינו כמה הווליום פה חזק ועוצמתי. ונעבור לבסים של האוזניות, יש לנו בסים אבל הם לא הכי בולטים בסאונד, הם שם אבל לא חזקים ועוצמתיים, לפחות לא בשבילי, הבינוניים פה מאוד שולטים ומאוזנים ויש הרבה פרטים וטווח דינמי, וגם הנמוכים די מאוזנים ובולטים, אתם תשמעו ותקבלו הרבה צלילים והרבה רבדים של השיר וגוונים של השיר, וגם הווקל נשמע פה ממש טוב, מה שכן יצא לי לשמוע הופעות חיים ושם זה היה פחות איכותי מבחינת הווקל, מבחינת הטרבל הוא מאוד בולט וברור וחד פה. הסאונד פה הוא די איכותי ומאוזן ודי אמור לרצות את רוב האנשים, אני מאמין שרוב מי שישמע את המוזיקה די אוהב את הסאונד שלהם, לי אישית היו חסרים בסים עוצמתיים, כאלה שמרידים את האוזן וקצת משתלטים על השיר, אבל כן, רוב האנשים יותר מעדיפים סאונד מאוזן עם הרבה פרטים, וזה מה שנאטינג עשו פה, הם עשו פה סאונד שאמור לרצות את רוב האנשים, וזה סבבה לגמרי. עוד משהו טוב באוזניות האלה זה האפליקציה שלהם, אז בואו נעבור אליה. אוקיי, אז זאת האפליקציה של האוזניות, היא נקראת נאטינג, בואו ניכנס אליה. וכמו שאתם רואים, אלה האוזניות שלנו, שלנו את הדגם, מיר 2, יש לנו את האוזניית ימין, אוזניית שמאל, יש לנו את האחוז סוללה גם של אוזניית ימין שמאל ושל הקייס, יש לנו פה אקולייזר שאתם יכולים בעצם למצוא, אקולייזר שאתם אוהבים, ויש לכם אפשרות גם לעשות התאמה, אני אישית חייבתי את המאוזנת, שזה בעצם האקולייזר שלהם, וזה נשמע ממש טוב, חוץ מזה יש לנו גם פקדים, שזה בעצם הטאץ' קונטרול, השליטה על ידי לחיצות, כמו שאתם רואים, אתם יכולים להגדיר פה ממש הכל, אתם תשחקו עם זה, תעשו מה שאהבתם, אני אישית אהבתי הכי הרבה את זה, אתם פשוט לוחצים פה ואתם יכולים לשנות כל דבר, יש לנו פה את המושבת, שמושבת זה בעצם רגיל, סאונד רגיל, שקיפות זה מצב סביבה, וביטול רעש זה הסינון רעשים שלנו, יש לנו גבוה, בינוני, נמוך ומסתגל, ויש לנו ביטול רעש מותאם, שזה בעצם לפי הרעש הסביבתי, ככה זה בטל את הרעש, ופה למעלה יש לנו את הגלגל שיניים, שפה בעצם יש לנו את ההגדרות של האוזניות, יש לנו גילוי בתוך האוזן, שאתם מסמנים את זה ואז שתוציאו את האוזניה, אז בעצם המוזיקה תפסיק, והיא תחזור שתחזיר את האוזניה, ביטול רעש מותאם, מצב השעיה נמוכה, שזה בעצם מפחיד דילי, מצב גיימינג בעצם, ויש לנו גם את השמע באיכות גבוהה, את ה-LDAC, תסמנו את זה, זה אמור להיות את הסאונד הכי טוב, מתאר צליל זה בעצם אתם כמו של סוג של בדיקת שמיעה וככה זה מתאים את הסאונד אליכם, אני עשיתי את זה אבל לא ממש אהבתי איך שזה יצא אז החזרתי את זה לרגיל, ויש לנו את החיבור כפול, אם אתם רוצים לחבר שתי מכשירים במקביל אתם צריכים לסמן את זה, אבל שזה מסומן אי אפשר לשמוע באלדק בסאונד האיכות הכי טובה. יש לנו בדיקת התאמה של כיפת האוזן, זה בעצם בודק את ההתאימה באוזן שלכם, שככה האוזניות ישנבו הכי טוב, וככה יהיה את הסאונד הכי טוב, ובעצם את הסינון רעשים הכי טוב, אז תעשו גם את הבדיקה הזאת. יש לנו גם את צייט האוזניות שלי, אתם לוחצים על זה ולוחצים פליי, וזה עושה סאונד. בואו נראה אם אתם שומעים את זה. שומעים את זה חלש, אבל שומעים. אז ככה שאם תהיו קרובים, אתם כן תשמעו את זה. ויש לנו גם עדכון קושחה, הנה אני רואה שיש לי פה עדכון, אז אני כבר אתקין את זה. וזה הכל, זאת היא אפליקציה של האוזניות, אני ממש אוהב את האפליקציה הזאת, היא ממש טובה, וכמו שראיתם גם הכל בעברית, הכל מובן והכל קל לתפעול. ובואו נראה כמה אוזניות שוקלות, אז שהן בתוך הקייס יחד עם הקייס שוקל 61 גרם, וכל אוזניה שוקלת בנפרד, בואו נראה כמה, 4.5 גרם, שזה ממש קל ובגלל זה גם הן מאוד נוחות.
לסיכום, האוזניות של חברת נאטינג דגם איר 2 הן אוזניות טובות, יש להן מפרט עשיר ומעולה, הרבה דברים טובים, כמו למשל חיבור לשתי מכשירים במקביל, בלוטוס טוב, איכות סאונד טובה במוזיקה, איכות דיבורית מעולה, יש להן גם סוללה טובה ויש להן סינון רעשים טוב, והמצב סביבה שלהן באמת אחד הטובים שיצא לי להתקל בהם. מבחינת ציון, הייתי נותן להם ציון של 7 והערכת מחיר של 400 שקלים, שזה פחות ממה שהן עולות, כי לפי דעתי האוזניות כאלה קצת יקרות, לפי דעתי המחיר לא עולם ולא משקף אותם, הן אמורות לעלות לפי דעתי 400 גג 450, לא יותר. כרגע הן עולות בסביבות ה-580 שקלים, שזה ממש הרבה לפי דעתי. אומנם, כמו שאמרתי, יש להם דיבורית טובה, יש להם סינון רעשים טוב, יש להם מצב סביבה טוב, וכמובן הן יפות ומיוחדות, שזה אין, אי אפשר לקחת מנאטינג, את זה הם יודעים לעשות. אבל לטעמי, המחיר שלהם מאוד יקר. במחיר הזה הייתי קונה אוזניות אחרות, כמו למשל ה-One More Evo, לדעתי, הן יותר טובות מהם, ואפילו עולות הרבה פחות. אז כך שהאוזניות של נאטינג גם אוזניות טובות. לפי דעתי, גם הסאונד שלהם במוזיקה ירצה את רוב האנשים, כי זה סאונד מאוד ניטרלי, עם הרבה פרטים והרבה, אתם יודעים, מאוזן כזה, אבל אני אישית פחות אוהב את הסאונד הזה, אני יותר אוהב סאונד שהוא רועש ועוצמתי עם הרבה בסים, אז אני אישית פחות אהבתי את האוזניות האלה, את האיכות סאונד שלהם, אבל כמו שאמרתי, רוב האנשים כן יאהבו אותם, אבל עדיין, לפי דעתי המחיר שלהם הוא גבוה מדי, גג 400 שקלים, 450, אתם יודעים, הכי הרבה שיש, אבל לא יותר, אבל לצערי הם עולות בסביבות ה-580 שקלים, 550 הכי פחות, שזה הרבה. אז זה מה שחשבתי על האוזניות של חברת נאטינג, דגם איר 2, בקרוב גם אני אעשה סרטון השוואה ביניהם לדגם הראשון, נראה מה ההבדלים ביניהם ואיזה שווה יותר לקנות. תרשמו לי בתגובות מה דעתכם על האוזניות האלה, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. שיהיה לכם יום קסום ורק טוב. ביי.